לזכר ששת מיליוני הנספים בשואה, החליטה הקרן הקיימת לטעת יער שיהיו בו 6 מיליון עצים. אם אפשר לומר, במותם ציוו לנו את החיים, והיער מסמל את ההמשכיות של העם היהודי. יער הקדושים מוקדש לזכרם של הנספים בשואה. בלב היער, פזורות אנדרטאות המנציחות קהילות שהושמדו. בנקודה הגבוהה ביותר ביער, ניצבת אנדרטת מגילת האש. הפסל, נתן רפופורט, יצר מגילה מברונזה המתארת את תולדות עמנו, מהחורבן ועד התקומה. המסר שאני מקבלת פה, שאפילו אם אנחנו איבדנו הרבה, שאנחנו פה. 110 שנים